הנושא הזה, השלב הבא של הגאולה. כאילו, למה אנחנו מחכים ומה אנחנו עושים. אז יש... יש תיאור בספר דברים שמתאר את תהליכי הגאולה. בפרק למד, שם מתוארת הגאולה. ויש גם תהליך של הגאולה שמוזכר במסכת מגילה לפי סדר הברכות של תפילת 18. זאת אומרת, סדר הברכות תפילת 18 הוא בנוי לפי סדר הגאולה. יש שלב אחד של התשובה, אתה חונן לאדם דעת, השיבה נבין לתורתך, סלח לנו, שזה שלב התשובה. אחר כך יש גואל ורופא, שזה עסוקים עוד בשלב הגלות. זאת אומרת שברכת גאל ישראל עוסקת בתקופת הגלות. הגאולות שבתוך הגלות. זאת אומרת שבתוך הגלות יש נגיד פורים והמן, ורוצה להציק לנו, אנחנו נגאלים ממנו, לא נגאלים לגאולה שלמה, אבל גאולה מהשמדה. ויש את השלב השני, שהוא השלב של גאולת עם של ישראל, שהוא מתחיל מברך עלינו, ברכנו, שזה ארץ ישראל נותנת פריה בעין יפה, אחרי זה קיבוץ גלויות, אחרי זה השיב השופטנו כבראשונה, אחרי זה למינים ולמלשינים, אחרי זה הצדיקים, בונה ירושלים, את צמח דוד, שמע קולנו. זה הסדר. והסדר הזה הוא מאוד משמעותי, זאת אומרת, יש פה הרבה דברים שקורים במקביל. זאת אומרת, יש ארץ תתפירה בעין יפה. אז לא, זה פעם אחת קרה שלב אחד, עשינו אותו שלום, עוברים לשלב הבא. אלא השלב הזה התחיל. כך היה באמת. ארץ ישראל התחילת פירה בעין יפה לפני קום המדינה. כבר התחילו לתת פה מטעים, כמל מזרחי, ענבים, ינות. התהליך הזה כל הזמן מתקדם. יש התפתחות בחקלאות. כל הזמן הארץ התחילת פירה בעין יפה, ומדרגה שהולכת עולה כל הזמן, וגם תמשיך. אחרי זה בא קיבוץ גלויות. אז קיבוץ גלויות התחיל, נכון? התחיל לפני 100 שנה, פחות או יותר, בגלים הגדולים, אולי 130 שנה, עלייה הראשונה, אבל זה דבר שקורה גם עכשיו. לא זה שלב שקרה ונעצר. יש, אם מתחילים את הגאולה, התחילת הגאולה היא שהארץ תתפירה בעין יפה, אין לך קסם וגולה מזה, אומרת הגמרא, שארץ ישראל נותנת פריה בעין יפה. זה התחלת הגאולה. התחלת התהליך. אז זה השלב הזה שאנחנו רואים אותו, והוא גם מתפתח. נמשיך כל מה מתפתח. קיבוץ גלויות, רואים אותו, הוא מתפתח. נכון? כן? רואים? השלב הבא זה השיבה שופטנו כבראשונה. תהליך שבה המשפט חוזר לידיים שלנו. שזה מאוד משמעותי. וגם אנחנו בנושא הזה רואים את ההתקדמות, אבל רואים אותה קצת מקרטעת. זאת אומרת, אם נגיד לפני 130 שנה היה שלטון טורקי, שהוא היה עוין לגמרי לעם ישראל, ממש עוין, אסר למכור קרקעות, אסר למכור, לבנות בתים, אסר לעלייה של יהודים, היה מאוד עוין, נכון? אחרי זה בא שלפני 100 שנה הגיע שלטון האנגלי, שהוא בא עם הצהרת בלפור, ועם בית לאומי ליהודים, ואמר הרבה ועשה מעט, נכון? אז זה התקדמות מול השושן הטורקי, זה התקדמות רצינית. כי הטורקים גירשו המון יהודים מהארץ, המון יהודים. ובזמן הבריטים, תוך 30 שנה, צמחנו מ-54,000 ל-650,000. שזו צמיחה רצינית, בזכותם.
השופטים שלהם היו הרבה יותר טובים מהשופטים של הטורקים. אבל עדיין תלו את דוב גרונר ועוד שאר הרוגי מלכות, ומנעו והיו צריכים להתחכם איתם ומעפילים. נכון? אחר כך בא המשפט העברי, שהוא הרבה יותר טוב מהטורקי, הרבה יותר טוב מהאנגלי. אבל אנחנו יודעים שזה אחד הקשיים הגדולים ביותר של המדינה הזאת, מערכת המשפט. ברוך השם שיש מערכת משפט, שזה הרבה יותר טוב ממה שהיה בעבר. כשתבינו, להבין את מערכת המשפט של העבר, לנסוע מהגליל לירושלים, היה כמעט בלתי אפשרי בגלל שודדי דרכים. ברוך השם, אין דבר כזה, כי יש מערכת משפט מסודרת. אז מערכת המשפט לטורקים הייתה כולה בקשיש. היום ברוך השם כבר לא קיימת. זאת אומרת, יש התקדמות במערכת המשפט, וכל אחד רואה את הצעדים הבאים שצריך לעשות. כן? במערכת המשפט של עם ישראל. את התיקונים, כולם רואים, נכון? אז זה צעד נוסף. יש צעד של אחרי זה למנים ולמנשנים אל תהיה תקווה. שזה גם שלב שאנחנו רואים אותו. זאת אומרת, הרשעה, בוא נאמר, האויבים של עם ישראל הולכים וקלים. במאה השנים האחרונות, אנחנו יכולים לראות את זה בהדרגה. היה לנו אויב גדול שנקרא היטלר, נמחץ, נכון? איננו. אחרי זה בא אויב ענק אחר, קראו לו סטלין. גם הוא קרס, נכון? הייתה אויבת שנקראת מצרים ונקראת סוריה. עולם הערבי כבר בתהליך כסיסה גדולה, נכון? אז מי נשארנו אויב היום? צפון קוריאה, איראן. אויבים, לא, אני לא מזלזל בכוחם, אבל ביחס לאויבים שלנו לפני 50 ו-100 שנה, הם כלום. אנחנו רואים את זה מול העיניים, כן? זאת אומרת, יש תהליך של שובר אויבים ומכניע מינים, אנחנו רואים אותו. הוא לא נגמר, אבל הוא קיים, נכון? אחרי זה יש על הצדיקים ועל החסידים, שזה צמיחת עולם התורה בעם ישראל. אז זה גם תהליך שאנחנו יכולים לראות אותו, ורואים איך הוא מתקדם, ורואים איך הוא מתפתח. יצא אתמול סקר שאומר שיש 124 אלף לומדי תורה בישראל. שזה מספרים שלא היו, אני לא מבית שני ולא מבית ראשון. זה מספרים לא נתפסים. אתה לא מספר כזה הרבה, 124 אלף? 124 אלף בחורי ישיבות, ברור שיש... בחורי ישיבה שלומדים בישיבה. יש כמובן חוץ מזה עוד הרבה שלומדים בתיכונים, בישיבות תיכוניות, באולפנות. אבל זה מספר עצום של לומדי תורה שנמצאים בעם ישראל. מעניינים מהשכחה. שיהנו. יש לנו כמות עצומה של לומדי תורה בעם ישראל, שזה מקרין גם החוצה. לכל אחד יש את המעגלים שלו. יש מעגלים של לימוד תורה בעם ישראל שהולכים ומתרחבים כל הזמן. דיברנו על זה בעבר, אבל יכולים לראות את זה. זה סוג של ברכת על הצדיקים ועל החסידים, שהגמרא אומרת שהיא בסיס לברכת בוני ירושלים. שיש לנו ברכת בוני ירושלים, שגם היא ברכה שמתגשמת בדורנו. אנחנו רואים את ירושלים נבנית, רואים אותה מתפתחת, רואים אותה מתרחבת כל הזמן, עם כל הקשיים שיש בדרך, עם כל העיכובים שניסו לעכב, שמנסים לעכב. אבל בסך הכל, ירושלים הולכת ומתפתחת. אני יכול לספר לכם שכשהייתי ילד, נולדתי בירושלים, היא הייתה שכונה קטנה. ממש שכונה הייתה. ולא רק שנכבשה ירושלים המזרחית, אלא נבנו שכונות ענק של עשרות אלפי תושבים כל אחת. שזה ממש בניין ירושלים. זה הסוף? בוודאי שלא. כולנו מחכים
לבית המקדש, כולם מחכים, אבל ירושלים נבנית. זה תהליך שאנחנו נמצאים בתוכו ורואים אותו. אחריו בא תהליך של צמח דוד, צמיחת מלכות בדוד. צמיחת מלכות בדוד זה לא דבר פשוט, אבל הוא קורה. אנחנו כולנו יכולים לראות אותו מתרחש. מה זאת אומרת מתרחש? מתרחש. המלכות של עם ישראל הולכת ונבנית. גם בית דוד לא נבנה ביום אחד. זה תהליך, היו שופטים. יותר טובים, פחות טובים, מתקדמים יותר, פחות מתקדמים. כאלה שמצליחים לאחד את כל העם, כאלה שלא מצליחים לאחד את כל העם. כולם מכירים בשירת דבורה, נכון? חלק באים, חלק לא באים. זה תהליך השופטים, נכון? שמשון, קצת מצליח, קצת לא מצליח. זה תהליך של השופטים, שזה תהליך של סוג של מלוכה מסוים, כן? ואחר כך באה מלכות שאול, שהיא קצת מלכות, קצת לא מצליח ליישם את המלכות שלו. ואחרי זה מגיע דוד. גם דוד לא ביום אחד נהיה מלך של ישראל. 7 שנים הוא מולך בחברון, ואחרי זה הוא מולך 33 שנה בירושלים. וגם אז יש מרידות, אבשלום, נכון? אז יש את צמח דוד עבדך, זה נקרא צמח דוד. למה צמח? כי הוא, זה מלכות שצומחת, היא לא מלכות שמגיעה בבת אחת, היא לא מגיעה ביום אחד. היא מגיעה בתהליך. וזה שעם ישראל, השררה שלו הולכת וגדלה, זה תהליך, אולי לשתוק אותם זה. תהליך מלכות בדוד הוא תהליך שמתפתח. אז יש היום את, יש היום את המלכות של ביבי. ברור שזה לא מלכות בדוד. אבל יש לו הרבה יותר עוצמה. הרבה יותר שררה. בוא נאמר, ביחס למלכות שהיה בתקופת בן גוריון, אז זה הרבה יותר תורני, הרבה יותר, הרבה יותר כבוד מאומות העולם. כן? הרבה יותר עוצמה מול אומות העולם. ישראל הרבה יותר עשירה, כן? מה שהייתה בעבר. קולה יותר נשמע, נחשבת במנהיגי העולם. זה לא כמו שהיה בעבר, זה הרבה יותר עוצמה ממה שהיה קודם. אז מלכות בדוד צומחת, כן? אתם רואים איתי את התהליך הזה, איך בכל הסממנים שמופיעים בתפילה, שהם מסמנים את התהליך של גאולה, אנחנו רואים איך כולם מתפתחים. אז נכון שיש סדר אחד אחרי השני, אבל הסדר הזה הוא צמיחה שמצמיח את השני, שמצמיח, שמצמיח, שמצמיח אחד את השני, עד שאנחנו מגיעים לצמח דוד, וגם זה לא האחרון. הגמרא אומרת, כיוון שבא דוד, בא תפילה. זאת אומרת, דוד, המלכות של דוד פותחת את שערי התפילה. זאת אומרת, דוד המלך הוא לא, אוקיי, מלכות, מלכנו על הכיפק, מסודרים, אף אחד לא יגיד לנו מה לעשות. זה לא, זה מלכות שהיא גם, היא גם בעליונים וגם בתחתונים. זאת אומרת, זה כמו צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. לא כשהוא מולך פה, נקב יכול, הוא מולך בעליונים. הגמרא אומרת, תקווה שדוד מגיע, מגיעים שערי תפילה. זה כמובן מתבטא בספר תהילים, שספר תהילים הוא חלק מרכזי מהתפילה שלנו, נכון? זה לא מקרה שדוד הוא כותב את ספר תהילים, וזה חלק מרכזי בתפילה שלנו, כיוון שדוד, ברגע שיש מלכות, יש, נפתחים שערי תפילה. נפתחים שערי תפילה. וגם היום זה צריך להיות ככה. וגם היום שאנחנו רואים שמלכות ישראל הולכת ומתחזקת, אמנם לא הגיע דוד, אבל הולכת ומתחזקת, אז נפתחים שערי תפילה. אגב, מה היה לפני דוד? לפני דוד יש שאול. אחד, הגמרא אומרת, המאפיין של תקופת שאול, זה שהיה, זה תקופה של לשון הרע.
כן? לעומת התקופה, זאת התקופה של דוד, שגמרא אומרת שזה התחלף הלשון הרע בדיבורי קדושה, בדיבורי תפילה. זאת אומרת, כשכוח הדיבור מתפתח, והוא לא מתנתב למקומות הנכונים, אז מה הוא מתבטא? בכוח דיבור שלילי. יש הרבה דיבור, אבל יש כישרון דיבור, אבל כישרון דיבור שהולך למקום הלא נכון. זה בדיוק מה שהיה לפני דוד. לפני דוד המלך כבר עם ישראל היה מפותח עם הדיבור. אגב, שצריך להביא את דיבור זה, זה מקביל למלכות. איך יודעים את זה? כי ההגדרה של מלך זה דבר, מנהיג, כן? דבר אחד לדור ואין שני דברים לדור. גם בפתח אליהו כתוב מלכות פה. הפה זה סימן של מלכות. כי מלך במה הוא מולך? מלך, מלך מולך בדיבור, כן? הכוח הדיבור שלו זה כוח הכישרון הגדול שלו. דוד המלך, הכישרון שלו, כישרון הדיבור. בזה הוא מולך. אבל כשהמלכות לא באה ידי ביטוי, אז זה דיבור שהולך לשלילה. זה תקופת שאול, זה מלכות, כמעט מלכות, מלכות חלקית, טרום מלכות כזאת, כן? אחר כך מה מגיע? אחר כך מגיע המקדש, שזה ברכת רצה, המחזיר שנתו לציון. השבע עבודה לדביר ביתך. זה השלב הבא. זה השלב שיש אהבה בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. ותפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון. זה פחות או יותר השלבים של התהליך של הגאולה, כמו שהוא מתואר בברכות תפילת 18, וכמו שהוא באמת, אנחנו גם רואים אותו בחוש איך שהוא מתקדם. אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים היום, נגיד בשלב של שמע קולנו פחות או יותר, אבל גם השלבים הראשונים עוד לא מוצו. זאת אומרת, נגיד שלב קיבוץ גלויות שהתחלנו איתו, ברכת הארץ שהתחלנו איתה. אז ברכת הארץ פה חושב מקיימת, אבל היא לא מספקת. די אם תראית חלקים בארץ ישראל שנמצאים בידי אויבינו, כן? הם החלקים הכי שוממים שיש. מה? מה זאת אומרת? אנחנו היום נמצאים בתהליך שבו אין לנו עדיין מלכות בדוד, נכון? כאילו אנחנו לא אבל הגמרא אומרת אחרי מלכות בדוד בא נפתחים שערי תפילה. אז הרבה שנים, בוא נאמר, בכל תקופת הגלות הרגשנו מאוד את המציאות שבה התפילה לא נשמעת. כאילו יש מחיצה, חומה של ברזל בין ישראל לאבים שבשמיים. מרגישים ממש את החסימה, מרגישים את הניתוק, את הכעס. חרף השם בכם, עצר את השמיים. אין קשר בינינו לבינו. אנחנו מתפללים כי צריך להתפלל. כאילו, כדי לא לשכוח נוסח תפילה. אבל היום אדם מתפלל ומרגיש את השם שומע. היום מרגישים את את כוח התפילה. אני גדלתי בבית שראיתי איך זה עובד, זאת אומרת, איך התפילה עובדת, איך זה קורה, איך התפילה פועלת. יש לי על זה הרבה סיפורים, עוד סיפור טרי, יש הרבה סיפורים, קיצור, לא משנה, נרחיב בסיפורים, אבל זה עובד, זה לא רק, תגיד, הרב אליהו, הרב סאלי היה לו כוח תפילה, הרבי מחב"ד היה לו כוח תפילה, הרבה צדיקים יש להם כוח תפילה. כי נפתח בעולם שער, שער שנקרא שערי תפילה נפתחים. אז שוב, אנחנו לא מצינו את דוד, אבל זה הכל הולך, כל שלב עולה קצת, פותח את השער שאחריו. עולה עוד קצת, פותח עוד את השער שאחריו. אתם רואות את התהליך הזה? אז עוד לא הגענו לבית מקדש, אבל אנחנו כבר נמצאים על סף בית המקדש. כבר נמצאים, בוא נאמר, זה בשליטת עם ישראל כמעט מלאה. מה שלא היה לפני 50 שנה. אנחנו מתקרבים לבית מקדש. היום יש
בכותל אירועים של מאות אלפי אנשים שמגיעים לשם בכל מיני הזדמנויות בשנה, מה שלא היה לפני 30 שנה, 40 שנה. הלב של עם ישראל הולך ונדבק יותר לבית המקדש. זה כותל היום, זה לא בית מקדש, אבל בתהליך הצמיחה אנחנו צומחים לקראת. צומחים לקראת בית מקדש, צומחים לקראת מלכות, צומחים לקראת שמע קולנו, צומחים לקראת בניין ירושלים. וכבר נמצאים בתוך בניין ירושלים, נמצאים בתוך קיבוץ גליות, נמצאים בתוך הר סטפיריה בעין יפה. נמצאים בתוך התהליך. אבל התהליך בנוי בשלבים האלה, כשכל אחד דוחף את השני, וכולם מתקדמים כל הזמן בשורה ישרה. איפה אנחנו בתמונה? או לפני שניגש לי, איפה אנחנו? עד כאן זה ברור? כן. יש איזה שאלות? כן, בבקשה. הברכות שלפני הן ברכות שהן מכינות את ה, את ה, את הגאולה. הן לא, הן כן שייכות ולא שייכות. זאת אומרת, יש את התשובה שלפני הגאולה. אז כל הברכות שלפני כן הן עסוקות בתשובה שלפני הגאולה. כן? אתה חונן לאדם דעת, נכון? השיבנו עבינו תורתך. סלח לנו, אבינו, כי חטאנו. אז הם שלושה ברכות שעסוקות בתשובה. תשובה, חוכמה, תשובה וסליחה. כן? אחרי זה בא שתי ברכות של גואל ורופא. נכון? שרש"י מסביר שהן אמנם לא שייכות את הליך הגאולה, אבל הן, כן, הן מכינות אותו. הן לא תהליך הגאולה. אתה לא יכול... ברכת גאל ישראל עוסקת בגאולה כמו, נגיד, כמו פורים. שהיא באמת לא קשורה לך, היא לא קשורה לבניין ירושלים וכו'. היא הצלה מהאמן. אבל הצלה מהאמן היא דוחפת אחרי את, ה, את, את פסח. כן? פורים קשור לפסח. גם פה, נגיד, ניצלנו מהיטלר, זה משהו בפני עצמו, לא קשור לבניין הארץ. אבל ניצלנו ממנו ומיד בהוקמה המדינה. זאת אומרת, זה בא... הם קשורים. הם קשורים, אבל הם כאילו בפני עצמם. לכן זה בא בתהליך. תהליך התשובה שלפני הגאולה. כאן זה באמת צריך להדגיש את הנקודה הזאת. היה ויכוח גדול בעבר, אולי גם היום קצת. האם תהליך התשובה הוא חלק מהגאולה או לא? בתורה יש יש מקומות שכתוב כן ויש מקומות שלא מוזכר. למשל בפרק דברים, תפתחו רגע, אז כתוב לפני ושב השם את שבותך וריחמך ושב וקיבצך מכל הימים, כתוב ושבת עד השם אלוקיך, פרק למד, ושבת עד השם אלוקיך. זאת אומרת, יש לפני קיבוץ גלויות ושבת עד השם אלוקיך. אז אדמור מסתמר אמר, אם אין תשובה לפני קיבוץ גלויות, אז זה לא קיבוץ גלויות. זה סתם מדידת עמים. עד היום זאת האמירה שלהם. הנה, כן? שאלה ברורה. האם תשובה זה חלק הכרחי בגאולה או לא? אז... שעם ישראל חוזר בתשובה ואז מתחיל תהליך הגאולה. אז הוא אמר, תסתכלו בפסוקים, דברים, פרק למד. ורק יבוא אליך כל הדברים האלה, הברכה והקללה שנתתי לפניך וכולי בגלות, והשבות אל לבביך בכל הוגים אשר ידעתך, השם לקחה שמה, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו, ככל שאנוכי מצווך היום, אתה ובניך, בכל לבבך ובכל נפשך. ואז, ושב אדוני אליך את שבותך וריחמך ושב וקיבצך מכולם. זאת אומרת, לפני קיבוץ גלויות יש תשובה, נכון? זה הפסוק. אז אומר האדמור מסתמר, זה שיהודים מתקבצים לארץ ישראל בלי תשובה, זה לא גאולה. זה כאילו גאולה. כן? ברור? כי לא הייתה תשובה לפני כן. אם התורה אומרת שהתשובה באה לפני קיבוץ גלויות, אז זה כאילו גאולה, זה לא גאולה. בסדר?
אז בגמרא יש מחלוקת בנושא הזה, יש שתי דעות. דעת רבי אלעזר ורבי יהושע, האם גאולה תלויה בתשובה או לא תלויה בתשובה. רבי אלעזר אומר, בלי תשובה אין גאולה. רבי יהושע אומר, יש גאולה בלי תשובה. על מה מסתמך רבי יהושע? הרי הפסוק אומר, נכון? שיש תשובה לפני כן. אז אם תדפדפו לפרק למד ב' בספר דברים, אז יש שם את התיאור של את התיאור של הגלות והגאולה בשירת האזינו, כן? ובסוף כתוב שהקדוש ברוך הוא גואל אותם, נכון? לי נקם ושילם, לעת תמות רגלם, כי קרוב יום אדם וכו', כי יראה כאוזלת יד, כי ידין השם עמו, אבל עבדיו התנחם, כי יראה כאוזלת יד. אז אומר הרמב"ן, פה לא כתוב תשובה בפרשה הזאת. זאת אומרת, יש שתי תהליכים אפשריים לגאולה. אחד עם תשובה, אחד בלי תשובה. התורה מתארת את תהליך הגאולה בשני פרקים. פעם אחת עם תשובה, פעם אחת בלי תשובה. שאם זכו לעשו תשובה, אז אחי שינה, לא זכו, לא עשו תשובה, תבוא בעיתה. מה? לא הבנתי? בדף, בפרק למד בדברים, לפני קיבוץ גלויות מוזכרת תשובה. בפרק למד ב' בדברים, בשירת האזינו, מוזכרת הגאולה בלי תהליך תשובה לפניה. אז הגמרא אומרת, זה לא סותר, יש שני אופציות לתשובה. יש תשובה שבה עם, יש גאולה שבה עם תשובה, זאת גאולה של אחישנה, שהיא באה קודם הזמנה. על זה נאמר, זכו אחישנה. ויש תהליך של תשובה שמגיע, של גאולה שמגיעה בלי תשובה. זה בעיתה. זאת אומרת, אלוקים שם קץ לגאולה, אפילו יהיו ישראל רשעים גמורים חס ושלום. כך אומר אור החיים. זה השלב השני. אז אמרו לאדמור מסתמר, נכון, יש שני סוגי גאולה, יש גאולה עם תשובה, יש גאולה בלי תשובה. הגאולה שאנחנו מדברים עליה עכשיו, זה גאולה שמתחילה בלי תשובה. אבל יש על זה דבר מעניין, אז ברור, קודם כל, אז לכן יש בתפילה, יש את השלב של התשובה, שמגיע לפני שלב הגאולה, נכון? אתה חונן לאדם דעת, השיבנו וסלח לנו. כן? כי אנחנו מתפעלים שתהיה לנו גאולה עם תשובה. זה עדיף. שתהיה גאולה של אחישנה. עד כאן בסדר? מה? בבקשה. לא שומע בקול? אומרים שגאולה תגיע באלף השביעי. כן. וזה הביתה. כן. אם אנחנו בגאולה או לא בגאולה, את שואלת? שאלה אם באמת אנחנו חיים פה נזכר לראות את זה כמו עוד אלף השביעי. אלף השביעי זה כמו שבת, כן? סוג של שבת, ששבת של מנוחה כזאת. אבל שבת, כידוע לך, נכנסת לפני הזמן. עושים תוספת שבת, נכון? עושים איזה 20 דקות או 40 דקות לפני שבת. ויש כבר מריחים תבשילי השבת כבר בצהריים, וכבר מתרחצים לקראת שבת לפני כן, וכבר מכינים את השולחן לפני כן. זאת אומרת, יש ריח של גאולה כבר קודם, יש בחינה של גאולה גם קודם, וזה הבעיתה. ויש גם אחישנה. אחישנה זה מגיע לפני הזמן, כן? אז יש הרבי מחב"ד, ראיתי שהוא כתב מאמר, בעיניי מאמר מאוד מרגש. הוא כותב, אני האמת לקרוא את זה מתוך דבריו, זה הרבה יותר מרגש, נקרא לכם איזה שהוא כותב. יש לו מאמר שנקרא, הוא כבר עשו תשובה. שאלו אותו פעם לגבי הגאולה, מה עם התשובה?
אז הוא אומר, מה אתם שואלים? עם ישראל כבר עשה תשובה. הוא אומר, מה עשה תשובה? כנראה לא היית בתל אביב. אז הוא אומר להם, לא, אני יודע מה קורה, ואף בכלל אני אומר לכם שכבר עשו תשובה. נקרא לכם את לשונו. זה מאמר מרתק. הוא אומר, זה באמת, אני חושב שזה מאמר גאוני. הוא אומר, מה, זה שאתה, אני אסביר את זה בלשוני, ואחר כך אפשר לראות את זה בלשונו. הוא אומר, זה שיהודים עולים לארץ ישראל, ולא מתבוללים באירופה, זה תשובה או לא תשובה? איך תשובה? אנחנו תמיד, אנחנו אומרים, אם הוא לא שומר שבת כמוני, אז הוא זה, נכון? אבל מדינת ישראל שומרת שבת. לא כולם שומרים שבת כמונו, כן? אבל 90% מהעסקים סגורים בשבת בכל הארץ. כל משרדי הממשלה סגורים בשבת, נכון? רוב החנויות סגורות בשבת. זה לא קורה בחוץ לארץ. בחוץ לארץ זה לא קורה. בחוץ לארץ רוב מוחלט, כמעט כל, אבל אני אומר רוב מוחלט של היהודים בחוץ לארץ, עובדים שבת. גם שומרי שבת שבתוכם, העסקים שלהם פתוחים בשבת. הם לא נמצאים שם בשבת. אבל הביזנס בשבת עובד. בודדים יש שהעסקים שלהם לא פתוחים בשבת. אז עם ישראל שבארץ אלו שומר שבת, בגדול. יש אחי, יש חלקי. כן? אנשים שמוסרים נפש על האחים שלהם. זה לא דבר של מה בכך. נקרא לכם הנה. זה מילים מחיימות את הלב. נקרא לכם את לשונו. אין לך אדם מישראל שלא ירר תשובה כמה פעמים במשך ימי חייו. שעל ידי זה נעשה בשעה אחת וברגע אחד מרשע גמור צדיק גמור. זה מקום אחד שכותב. הוא אומר, עם ישראל כולו כבר עשה הרהור תשובה. ועוד הוא כותב, דורנו זה שרית הפיתה מהשואה. שבה נהרגו על קידוש השם 6 מיליון יהודים, השם יקום דמם. זה בחינת עוד מוצל מאש. וחלילה לקטרג עליהם, על אחת כמה וכמה בקטרוג חמור. ועוד הוא כותב, בדורנו זה אין צורך אפילו לחפש לימוד זכות. מכיוון שהמציאות בפועל היא שהחסרון שיש בדור זה בקיום אותו רבע המצוות, מפני העונש של תינוקות שנשבו. משל עת עתה אינם מקיימים תורה ומצוות הם בגדר התינוקות שנשבו בגדר הנוסים ואונס רחמן הפטרה ומי שמקיים מתוכם איזה אפילו מצווה אחת ועל אחת כמה כמה הרבה מצוות הרי זה יקר וחשוב ביותר אצל הקדוש ברוך הוא ודורנו רואים התערות גדולה של תינוקות לשוב ותשובה שלמה עשרות אלפים התקרבו נושא שומרות תורה ומצוות בפועל בקיצור הוא אומר כבר עשו תשובה זה מבט מיוחד נכון? להגיד, הדור שלנו, הדור שעשה תשובה. האמת היא שאני פעם הייתי קורא את זה, הייתי אומר, אתה מספר לעצמך סיפורים. אבל היום אני חושב שהוא צודק. אני חושב שאנחנו מסתכלים על הציבור בישראל, בעיניים בקורתיות, מאבק, דתיים, חילונים וזה, אבל באמת, הזכויות שיש... לעם ישראל פה בארץ ישראל הן כל כך ענקיות וכל כך גדולות שהגמרא אומרת, יש ביטויים, כל מי שהולך 400 בארץ ישראל כאילו הוא בן העולם הבא. פעם חשבתי שזה, לא רוצה לומר הפרזה חלילה, אבל כאילו החכמים מתחו את החבל קצת יותר מדי. אבל היום אני ממש מבין את זה. היום אני ממש מבין שכל מי שגר בארץ ישראל הוא בתהליך של תשובה גדולה. תהליך גדול של תשובה. אז זה נכון שלא כולם שומרים את רג מצוות, אבל המציאות שלהם היא מציאות של מציאות שוודאי של התקדמות לתשובה. ודאי של עליית עם ישראל עולה כל הזמן
דרגות התשובה שלו. אז תמיהת הרבי מסאטמר כבר נעלמה. נעלמה מכמה סיבות. נעלמה קודם כל הגמרא אומרת שזה לא תלוי בזה. שניים, אנחנו כבר בתוך תהליך של תשובה גדול. והוא כבר עשו תשובה. עד כאן בסדר? עכשיו מה אנחנו צריכים לעשות? שאלה קשה. אני חושב שיש שתי אפשרות לאדם לעבוד בחיים שלו. לבחור לעצמו את התפקיד בחיים. אדם יכול להגיד לעצמו, אני עושה לבתי. זאת אומרת, אני בונה את הבית שלי במקום, יש לי בעל טוב, ילדים טובים, וזה מצוין, וזה נפלא, וזה מקסים. ויש דבר יותר חשוב, וזה להקים שכינתא מאפרא. זאת אומרת, לבוא לומר, אני הולך לעזור לעם ישראל לקום. וזה יכול להיות בכל אחד מהדברים שהזכרנו. בכל אחד מהם. נגיד, אדם אומר, אני עוזר לעם ישראל לקום, אז אני הולך לעזור בעלייה. או בקליטת עלייה. או למשל, דוגמה. אז הנה, אז אדם עשה לא רק לעצמו, אלא עשה למען התקדמות הגאולה. עזרתי בעלייה, בקליטת עלייה. אותו דבר אם אדם עוסק, נגיד, בפיתוח החקלאות בארץ ישראל, שזה השלב הראשון, נאמר, בסדר? אז הוא עסק בבניין הארץ, עסק בבניין ירושלים, עסק בבניין הארץ. זה תהליך של קידום הגאולה. עסק בתיקון מערכת המשפט. תיקון, זה בניין הגאולה, כן? עסק בבניית המלכות, שהמלכות תהיה הרבה יותר מתקדמת לכיוון מלכות בדוד. פחות מלכות שאול, יותר מלכות דוד. פחות מלכות השופטים, יותר מלכות דוד. כן? מצמיח את קרן דוד. זה תהליך שהוא מקדם את הגאולה. אדם פיתח את כוח התפילה. כן? לימד את אנשים להתפלל, לימד את אנשים לפתוח שערי שמיים. אז הוא קידם את תהליך הגאולה. זאת אומרת, אנחנו יכולים כולנו לקחת את כל אחד מהשלבים שהזכרנו אותם, שמופיעים בתפילה, ולומר לעצמו, אני אהיה שותף, ואני אדחוף בפועל את התהליך הזה. אני גם אתפלל עליו, ואני גם אעשה אותו. שם תאמרו אי אפשר, אני מודיע לכם שאפשר ואפשר. אפשר ואפשר בכל אחד מהתחומים לעשות. מי שחושב שאי אפשר, כנראה לא למד טוב את פרשת השבוע. כי כל פרשיות השבוע שאנחנו עסוקים בהן, עוסקים בדיוק בתחום הזה של המאבק בין מממשי החלומות לבין מחבי החלומות. יש לנו פה את יוסף, שיש לו חלום גדול, נכון? או שני חלומות. ויש את האחים שלנו, לא עזוב, אתה סתם מתנשא, אתה סתם זה, נכון? מנסים לו להוריד אותו כנפיים, נכון? ואומרים לו, אתה סתם זה, ואפילו מוכרים אותו, ורוצים להרוג אותו אפילו. כי החלום שלו מפריע להם. למרות שהחלום שלו הוא לא חלום שצמח בחלל ריק, החלום של יוסף מתחיל מחלל ריק, הוא מתחיל מברית בין הבתרים, מאבא שלו ומסבא שלו, ומהסבא הגדול שלו, מאברהם ומיצחק ומיעקב, הוא סתם חולם. לא נאמר לאברהם במלאכים אחד הצליח היצאו, לא נאמר ליעקב, והיית לקהל עמים, נאמר, נכון? אז הוא חולם את מה שהמשפחה שלו צריכה לעשות. אבל בא מישהו אומר לו, אתה מתנשא עלינו. המלוך תמלוך עלינו, נכון? והוא מגשים את החלום שלו. או בוא נאמר, מתחיל להגשים את החלום שלו. והאחים מודים לו. אבל זה לא מימש את כל החלומות שלו. יש חלומות שעוד יתגשמו.
למשל החלום של השמש והירח, שהוא לא מתגשם בימיו, אבל הוא מתגשם בימי יהושע, הוא מתגשם בנחלת יוסף. יש חלומות שהתגשמו בהמשך, אבל הוא עם אומץ להגשים את החלום. וגם שכל המציאות הולכת נגדו, האחים שלו, מצרים, פוטיפר, בור וכו', הוא דבק בחלום, ובשעת כושר הראשונה שיש לו הוא שם. והוא מנצח. וככה קמה המדינה. המדינה קמה מאלה שהאמינו בייעוד של עם ישראל. אני תמיד מול עיניי התקופה של עלייה הראשונה. הזכרתי לכם את זה פעם, שבתקופה ההיא 98.5% מעם ישראל שבורח מאירופה ומרוסיה מעדיף את צפון אמריקה ודרום אמריקה. 1.5% בלבד מעם ישראל מאמין בארץ ישראל ועולה לארץ ישראל. בין העלייה הראשונה לבין מלחמת העולם הראשונה, 30 שנה אלה, רק 1.5%. זאת אומרת, 1.5% אנשים מאמינים בחלום, באמת, רוטשילד, מאמין בחלום, מאמין בייעוד של עם ישראל, ולא רק בתפילה, אלא בפועל הולך וגואל קרקעות. 97.5%, אני לא מאשים אף אחד מהם, אחרי 1900 שנות גלות, הכל יכול להיות. אז הם יהיו אשים. אבל 1.5% שלא התייאש, משך אחריו את כל השאר. בוא נאמר, משך אחריו 50%. נכון להיום. בעזר השם, המשוך את הכל. אבל זה, אנחנו חיים בתקופה של, של, של אמונה. אנחנו מאמינים שזה יכול לקרות או לא אומרים שזה יכול לקרות. היה לי דוד של אבא שלי, קראו לו הרב צדקה. הוא היה ראש ישיבת פורת יוסף לפני, נגיד, 70 שנה. לפני 70 שנה, בכל הארץ היו שלוש ישיבות. סך הכל. היה פורת יוסף, היה פונוביץ' והיה מרכז הרב. זהו, שלוש ישיבות. כל הארץ. לא, גם היה, סליחה, ישיבת סלבודקה. חברון, מה שנקרא חברון. ישיבה שהייתה בחברון, ועברה אחר כך שהייתה בחברון, וקראו לה סלבודקה. כשהייתה בחברון קראו לה סלבודקה, וכשהיא עברה לירושלים קראו לה חברון. ישיבת חברון. אז 4 ישיבות בכל הארץ, זה מה שהיה. כמה תלמידים היו בכל ישיבה כזאת? אה? לא. לא. 20, 30. ואני יודע מהמשפחה, מהסיפורים, שהרב צדקה עליו השלום, שהוא נלחם, אז זו התקופה שגזרו פאות. נלחם להקים את הישיבה ולרומם אותה ולקיים אותה ולהעמיד תלמידים. נלחם להעמיד תלמודי תורה. אגב, בצפת מספרים, שהוא היה מגיע לצפת שבת פעם בשנה, היה קם בבוקר בנץ, וכל היום מסתובב בבית הכנסת בצפת, לשכנע אנשים שישלחו ילדים לתלמוד תורה. זה מה שהוא עשה, כל החיים שלו. רץ עם הכל למקום לנסות להקים את התורה. הוא האמין בחלום, כמו שהרב כהנמן האמין בחלום והקים את פונוביץ', וכמו שהרב נריה האמין בחלום והקים את ישיבת כפר הרואה, ועוד כמה צדיקים כאלה שהאמינו בחלום, ועלו ובנו והאמינו, בתקופה שזה היה הפוך לגמרי. היום זה לא חוכמה, היום יש 124,000 תלמידי חכמים בארץ ישראל. זה על הכיפק. אבל לפני 70 שנה, זה לא הרבה. לפני 70 שנה, בכל הארץ היו פחות מ-100 בחורי ישיבה. מה? קראתי לו מזמן השבוע, שבנו להם מזבח חדש, מה זאת אומרת, כאילו? כן. כן, כן. אז אם אפשר שלמה דעתך על כל ה... אני כמעט הייתי שם. מה זה, בקטע טוב או לא בקטע טוב? יש היום תנועת המקדש היא הרבה יותר עוצמתית מאשר בעבר.
כשאני הייתי נער, בית מקדש היה סימן להזיה. מי שמדבר על בית מקדש, היו מאשפזים אותו. גם היום? גם פחות. הם נותנים לו כדורים, לא מאשפזים אותו. זה לא חדיה? אני אומרת למזבח, זה נשמע לי פולחן הזוי. הזוי. אבל אני רק אומר שכשאני הייתי נער, היו מאשפזים אותו. היום לא מאשפזים. היום אומרים לו שהוא הזוי, אבל לא מאשפזים אותו. זאת אומרת, זה הרבה יותר ריאלי. היום באו אנשים, אני אומר, עדיין לרוב הציבור בישראל, זה רחוק מהלב. זה נשמע מוזר, זה נשמע לא מציאותי. הם לא מוחקים את זה מסידור התפילה, אבל זה נשמע להם לא מציאותי. כבוד הרב, אתה באמת מאמין שיבנה בית מקדש? והיו כאלה שאמרו שהעיקר הוא שנתפלל למקדש, לא שיהיה מקדש. אני לא רוצה להזכיר שם של מי שאמר את זה, זה פרופסור אחד. זאת אומרת, אנחנו חיים מהתפילה, לא רוצים שזה יהיה, אף פעם. היה מישהו שאמר, פרופסור אחד דתי, שהשמאל מאוד אוהב אותו. לא רוצה להזכיר את שמו. הוא אמר, אנחנו רוצים להתפלל למקדש, לא שחלילה ייבנה. אנחנו לא שם, קיצור. אנחנו ברוך השם כן רוצים, אבל בשביל רובנו זה נראה כמו הלכתה למשיכה כזה. אבל זה לא הלכתה למשיכה, זה דבר שאנחנו צריכים להגיד בכל יום שיבוא. וצריכים לעשות את הפעולות שזה יהיה מחובר לחיים שלנו. זה תהליך לא פשוט. אנחנו עדיין נמצאים ב... אבל הוא הרבה יותר מתקדם מאשר היה לפני נגיד 50 שנה. לפני 50 שנה זה היה הדבר הכי... מורחק מהשכל. שתבינו כמה זה היה מורחק, ערב ששת הימים, זאת אומרת, ערב שחרור ירושלים, כשישראל נערכה למלחמה, היא לא רצתה לכבוש את ירושלים העתיקה. זה התבטא בעובדה שישראל פנתה לחוסיין מלך ירדן, אמרו לו, אין לנו עסק איתך. רק עם מצרים, רק עם נאצר. וכל הצבא היה בגבול מצרים, ולא היה שום צבא בירושלים. זה המציאות הייתה. לא תכננו לא לכבוש את ירושלים, ולא את שכם, ולא את חברון, ולא שום מקום אחר. רק שנאצר ביום או יומיים האחרונים קפץ על העגלה, והחליט שהוא רוצה כן ללחם בישראל, כי הוא האמין ש... היא טיפול כפרי בשל, והוא התהפך, והוא התחיל ללחם, ואז מהר העלו כוחות לירושלים, ונלחמו בו, וכבשו את העיר העתיקה, ואת שכם, ואת חברון, ואת וכו' וכו', וכל, הכל כבר זה היסטוריה. ישראל לא ציפתה, נכפה עליה. יהודה ושומרון נכפו עלינו, ברוך השם, כן? אבל נכפו עלינו. יש תהליכים שקדוש ברוך הוא מוביל אותם, גם אם אנחנו עוד לא שם, הנה, זה קרה. אז באמת, כששוחררה ירושלים, עוד לא היינו בשלים לבית מקדש, וכל הם מכירים את הסיפור שהוואקף נתן את המפתחות לירושלים, והוא יחזיר לו אותם. למה הוא יחזיר אותם? לא בגלל שהוא היה לא בסדר. כי אנחנו לא היינו בשלים. עוד לא היינו שם. היום אנחנו יותר בשלים. בעזר השם, מחר נהיה עוד יותר, ובעוד איזשהו שלב, זה לא יישמע הזיה. אבל היום, לחלק מהאנשים זה נשמע הכי ריאלי, ולאחרים זה נשמע הכי מוזר. אנחנו צריכים לעבוד ולהבין את המשמעות של בית המקדש, הוא המקום שמביא לעולם ערכים, מביא לעולם צדק, מביא לעולם שלום, מביא לעולם אחווה, מביא לעולם שמחה. מקום שמביא את כל הדברים האלה. כן. אפשר שאלה שלי, קשורה באמת? בבקשה. זו שאלה בתוך שאלה. אם אני שואלת שאלה הלכתית, אז אני חייבת ללכת על פי, או שאני יכולה ללכת לבית המחוקקים? אם אני שואלת שאלה הלכתית, אז אולי איך את שואלת? את יכולה לשאול, אני שואלת עצה. אני רוצה לשמוע, או שאני רוצה לקבל על עצמי. אם את שואלת לעצמך כדי לקבל על עצמך, אז זה מחייב אותך. אם את שואלת בשביל... לשמוע את דעתך. לשמוע את דעתך.
לא מחייב אותך. אני רוצה לשמוע עם הרבה, בנושא של... אם יש היום צלמים ממש ממש טובים לחתונות... אם יש מה? צלמים ממש טובים לחתונות. כן. שהם ממש ממש טובים ממש. כן. ואת רוצה לקחת את הכי טוב, ובסוף, כאילו בריקודים, את צריכה להיות צלמת. ואז ביררתי את זה, בודתי והכל. והוא אומר שהוא לא מכיר צלמת שהיא ברמה מקצועית, ממש אז אין לו. עוד צלם שעובד אותו, ואז יש הוא ועוד צלם. האם מותר לצלם לצלם בנות הרוקדות בחתונה? כן. זאת השאלה. הלכתית זה מותר, מכיוון שהוא עסוק בעבודתו, אבל זה ממש לא במקום, אני חושב. כי זה לא מכובד, כאילו, נכון, זה לא מכובד שגבר מסתובב בבנות הרוקדות, אז גם אם התמונות יצאנה 99% ולא 100%, זה גם שווה. לא חייב את הכל 100%. יש, גם... כן, אבל זה רק עצה, זה לא מחייב. כן. מה? חזור שנייה רב. כן. כאילו באמת זה, עם כל השלבים שיש לך, זה באמת ריאלי שאני באמת לא, אני מאמינה באמת שזה יקרה, אבל אני ממש רוצה שזה גם, אני אסכה בזה ולא, אני רוצה כאילו, אני... לגבי השאלה של הריאלי, השאלה שלה מאוד, מאוד משמעותית. אני חושב שיש, יש הרבה שלבים שאנחנו צריכים לעבור עד שזה יהיה ריאלי. ו... בשלבי הגאולה שתיארנו קודם, אז יש, חכמנו אמרו, צריכים להמליך למלך, להחריט דרכו של המלך, ואחרי זה לבנות בית מקדש. אז אנחנו עוד בשלב הראשון של להמליך מלך, עוד לא הקמנו את המלוכה. המלוכה היא בשלבי התפתחות שלה, נכון? היה טורקים, נהיה בריטים, נהיה יהודים יותר טובים, אבל זה עוד לא הגענו למלכות בדוד. כל עוד מלכות בדוד, אין מקום לדבר על בית מקדש. צריך להכין, לזרוע, לחרוש, אבל... לכן להרבה מאיתנו זה לא נראה ריאלי כל כך. זה נראה רחוק מדי. אנחנו יודעים שזה נמצא באיזשהו שלב בסוף הדרך. אבל זה לא שלב שאנחנו נמצאים בו עדיין. אנחנו מרגישים איך זה מתקדם, איך זרעו של המלך הולך וקלה מן העולם. אנחנו רואים איך, אבל יש עדיין המלך בעולם, יש את איראן, יש את צפון קוריאה, יש את כמה משוגעים בעולם, נכון? יש עדיין את זרעו של המלך, ועדיין מלכות לא מומשת לגמרי. אבל בהחלט אנחנו מרגישים שמתקדמים לקראת. לכן לרבה מאיתנו זה נראה לא ריאלי. לרבה אנשים בעם, מקדש נראה... אבל חלק מהתפקיד של כולנו פה, זה להבין את הריאליות שלו, את ההכרחיות שלו, את החשיבות שלו, ולפעול בשבילו. זאת אומרת, אנחנו יכולים להיות צופים מן הצד, לחכות שזה יהיה ריאלי, כן? אנחנו יכולים לעשות שזה יהיה ריאלי. ולעשות זה בעיקר עבודה רוחנית. זאת אומרת, לגרום לאנשים לומר, אני רוצה באמת, לא אני רוצה מן השפה ולחוץ. מה? כאילו, אם אתה אומר, למה אנחנו מצפים בדיוק? אנחנו מצפים וגם רואים את זה. זאת אומרת, זה לא רק ציפייה יבשה על ריק, ציפייה קיימת, שהאנושות תשתנה לטובה. אנחנו רואים שזה קורה. היא כבר כולה טובה? לא. אבל העולם הוא הרבה יותר מתוקן מאשר היה נגיד לפני 100 או 200 שנה. זאת אומרת, תהליך תקומת עם ישראל הוא קשור בתהליך ההתחזקות, ההשתפרות של העולם. ככל שאנחנו יותר עולים, התפקיד שלנו הוא תפקיד שתפקידו יותר לשקם את העולם. לגרום לעולם יותר מתוקן, להיות עולם יותר מאיר, יותר שמח, יותר צודק, יותר ערכי, יותר מיוחד, פחות מלחמות, פחות עוינות, פחות רמאות, פחות שקר, כן? זה התפקיד שלנו. אחד מהכלים המרכזיים של התפקיד שלנו זה בית מקדש. כדי שאנחנו נוכל, כדי שבית מקדש יהיה, אנחנו צריכים קודם כל להיות מלאים בתפקיד שלנו,
כן? להיות חדורים בו, לרצות אותו, לעשות אותו וכו'. ככל שאנחנו יותר נרצה אותו וזה יבער בנו ואנחנו באמת נהיה מלאים ממנו, אז נקבל את הכלי שנוכל איתו לפעול שזה המקדש. זה שצריך לעשות דברים בנגבילה, כאילו, כדי לקבל את הגבילה. איך זה, כי זה מתנגש קצת עם זה שאומרים שכל יום צריך ב-100% כאילו להאמין שהגבילה תגיע, אבל אתה רואה שיש עוד דרך. ברור. לא, פתאום תגידו, פתאום לא תגידה. אז יש, לא יודעת, השאלה, למה, אם אנחנו מאמינים שזה יבוא היום? כאילו, זה השאלה. הרב אמר כאילו שזה בתהליכים, ולאט לאט ואנחנו בכיוון, אבל כאילו יש עוד קצת זמן. אז צריך ככה להאמין שהגבלה תגיע, לא, אנחנו יודעים שזה כאילו. אז יש, זה לא סותר, שני דברים שונים. יש צד תהליכי. הנקודה שאנחנו, התהליך של צמיחת הגאולה, הוא מקדים אותנו קצת. זאת אומרת, יותר ממה שאנחנו מושכים, הוא מושך אותנו. כן? עכשיו, יש כאלה שבאים ואומרים, כמו כל אלה שנשארו עדיין בגלות, שהם לא נותנים לעצמם להימשך לתהליך האלוקי. נכון? עכשיו, זה היה נכון לפני 100 שנה, ו-70 ו-50 ו-20 אולי אפילו, וכל שכן נמשכו ונסחפו ופעלו ועשו. אדם צריך לומר לעצמו, אני לא מעכב, לא אני המעכב, אני יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אומר, אני אומר בהיגיון שלי שהמקדש יהיה בעוד 20 שנה, כן? אבל מי אמר שאני רואה ריאלי? אולי זה 10 שנים, אולי זה 5, אולי זה פחות. אז אני צריך להגיד לעצמי, אני בעיניים שלי רואה את זה ככה, את התהליך הזה, כמו שתיארתי לכם, אבל אני גם מבטל את דעתי לפני הקדוש ברוך הוא אם הוא החליט שזה משהו אחר. כן? אבל זה לא הופך אותי להיות לא ריאלי. לא ריאלי זה לא נכון. זה כמו הסיפור המפורסם עם הארי הקדוש. מכירים את הסיפור. זה היה הסיפור של צפת. כשמספרים על תלמידים של הארי, שאמרו לו, רבן, אנחנו רוצים משיח. הוא אומר, מה הבעיה? קדימה, בוא נראה אתכם. כן? מכירים את הסיפור? אמרו להם, בוא נלך לירושלים. בואו. ואז כל אחד אומר, רק שנייה, זה לא מתאים לי, נכון? אבל אתם רואים שזה לא ריאלי, כאילו מה... אתם מדברים על גאולה, ואתם לא שם. אז כן צריך לבנות מזבח, כן צריך ללכת... הבניית המזבח זה לא המזבח הפיזי, זה ברור שזה לא המזבח הקשר. זה ניסיון לעורר את הרצון, להמחיש לנו את זה, לקרב לנו את הלב. זה ודאי שזה לא המזבח האמיתי, וזה לא קורבנות האמיתי, ולא קורבן פסח האמיתי. אבל זה משהו שבא לגוע לנו בלב. ולרבה אנשים זה נוגע בלב, ופתאום הם מתעוררים לתפקיד שלנו. הדבר המרכזי זה התפקיד שלנו. התפקיד שלנו זה לתקן עולם. ונברכו בחכו משפחות אדמה, זה התפקיד שלנו. אם אנחנו מלאים בתפקיד שלנו, עשינו 90% מהדרך. אחר כך רק מבינים שהכלי הנכון שדרכו אנחנו ממלאים את תפקידנו זה בית מקדש. הוא הכלי שדרכו הכל עובר. אבל לפעמים אנשים נתפסים לכלי ולא לתוכן. העיקר זה התוכן. כשיש תוכן, יש כלי. אם אין תוכן, שום כלי לא יעזור. כן. משיח מגיע לפני, ודאי. יש מצב כאילו שכבר מגיע, ש? אני חושב שהמשיח, לפי דעתי המשיח הוא כבר קיים. לא, אבל מתגלה חי. ברור שהוא, הרבי מחב"ד דיבר על זה המון פעמים, ואני חושב שזה דבר פשוט. גם הרבי אדמו"ר, משיח זה, יש שלב שנגיד משה בא ואומר, שלח את עמי, נכון? אבל היו הרבה שנים של הכנה שהוא צמח לקראת וקיבל את התפקיד וכו', עד שהוא בסוף אמר לפרעה שלח את עמי, נכון? וגם כשהוא אמר, היו כאלה שמרדו בו, נכון? נתן באווירם, קורח וכו'. זאת אומרת, יש שלב שבו מישהו כבר קיים, וכבר התהליך מתחיל, וכבר 10 המכות קורות,
וכבר יוצאים ממצרים, ועוד לא הגיעו לארץ ישראל, וזה כבר, וזה מתרחש, ויש כאלה שמתווכחים אם זה משה או לא משה. אנחנו בתוך התהליך, אנחנו כבר יצאנו מהגלות, אנחנו כבר בארץ ישראל, אנחנו כבר בירושלים, נכון, עוד לא נבנה בית מקדש. אבל ההכרזה שאת מדברת עליה, היא היא חשובה, אני רוצה לומר, זה משפט מאוד חשוב. הגמרא אומרת, טיפח רוחם של מחשבי קיצים. נכון? למה? כי אם אדם יושב ועושה כלומר מתי הוא יבוא, הוא מפספס את העיקר. אתה צריך להביא אותו, זה לא שהוא יבוא. תעשה את העבודה, אז הוא יבוא. אל תשב ואתה תגיד, נו, מתי הוא מגיע, נו, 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 נו. זה מזה הוא לא יגיע. זה כמו האדם התחנה שמסתכל כמו בשעון, או אוטובוס לעבוד שמסתכל בשעון. אנחנו צריכים לעשות את הפעולות לקראת. והפעולות לקראת זה לעורר את הלב, להבין את התפקיד שלנו. כן, אבל נראה לי, יש משהו ממש לא ברור באיך שזה עומד לקרות. כאילו, לא יודעת, יש פה. אני לא מבינה איך זה עומד לקרות. כאילו, אני לא מבינה מה עומד להיות בסדר, או משהו כזה, וכאילו, אתה יודעת, זה מסקרן, זה משהו שאתה מצפה לו ומדמיין אותו בכלי מעבד. לפחות שיהיה כאילו, משהו איזושהי תפיסה בזה, כאילו, מה אמור להודיע בחדשות, הלאה נגעתי, כאילו, מה... לא, אני חושב שזה... זה הרבה יותר עמוק מזה. ברור, אבל מה... אבל אני חושב שהסדר הוא, שוב אני אומר, הסדר הוא זה כבר מופיע שוב בכל הספרים, אני יכול לקרוא לכם את זה. עוד רוצים לקרוא? בבקשה. יש איזה ביטוי שכותב את זה, שוב, האדמו"ר מחב"ד, הוא כותב את זה שאחד הדברים היותר מעניינים זה שרוחו של משיח נמצאת בתוכנו. זאת אומרת, זה לא דבר שהוא, הנה נקרא לכם. הוא כותב ככה, קודם כל, דורנו זה דור הגאולה וכו', אבל נקרא לכם. ידוע שבכל אחד ואחד מישראל יש ניצוץ מנשמת משיח. וכיוון שבכל אחד יש ניצוץ כזה, אז הניצוץ הזה פועל בתוכו. הוא מתעורר כל ראש חודש בתוכנו. הוא פועל בכל מציאותו, בכל ענייניו, שנהיים חדורים בעניין הזה. וככה העולם זה, זאת אומרת, עיקר הגילוי של המשיח זה בתוכנו, בתוך כל אחד מאיתנו. שהנשמה שלו יותר מהירה, והנשמה שלו יותר שייכת, שכל יהודי שעולה לארץ מתעורר בבחינת משיח, כל מי שבונה את הארץ מתעורר בבחינת משיח, כל מי שבונה איזה גבעה בשומרון מתעוררת בתוכו בבחינת משיח. הבחינת משיח שבתוכו גורמת לו לפעול, כל מי שמקים מדרשה מציץ בתוכו אור משיח. אור משיח הוא אמור להאיר את כל הנשמות של כל עם ישראל, של כל העולם. אז העולם זז, אז עם ישראל זז. אז זה מציאות שמתרחשת, זה לא מציאות ש... אנשים שואלים איפה הוא? איפה הוא? בתוכך, איפה הוא? אין לו ייצוג של דמות? ברור שיש לו ייצוג של דמות. ברור שיש תמיד משה כזה שהוא מוביל את המהלך. אבל צריך לזכור שכמה שהמשה הזה הוא דומיננטי, לא רואים אותו. זאת אומרת, בתקופת משה לא הכירו במשה. גם בתקופת דוד לא הכירו בדוד. היה מרידות, הבן שלו. יותר מזה, אבשלום, הבן שלו מורד בו. יותר מזה. כן. הרב, איך... האם אפשר לדבר על הרעיון היהודי עם אנשים לא יהודים? בטח, הם מחכים לזה. האם אפשר באמת להסביר להם למה אני מחכה, למה אני אסתכל? ברור שכן. לגמרי. גם מוסלמים, גם נוצרים, גם בודהיסטים, סינים, יפנים, כולם. פשוט הם בשלים לזה. רק להזכיר מספר אחד, יש בעולם, כמדומני, 3 מיליארד ספרי תנ"ך שתורגמו ללמעלה מ-2,000 שפות.
מה? מה זה? 2,000 שפות בעולם? לא, 2,000 תרגומים. זאת אומרת, יש כל מיני סוגים של אנגלית, כל מיני סוגים של צרפתית. יש 2,000 תרגומים. 2,000 תרגומים יש לתנ"ך. והרמב"ם אומר שהעולם כבר חדור בעיר, כאילו, במסר של שכתוב של דברי הנביאים, והוא מחכה לזה. אני פגשתי המון נוצרים שמחכים שזה יקרה, מחכים לנו שזה יקרה. הרבה מוסלמים שמחכים לנו שזה יקרה. מחכים לנו שאנחנו נתעורר, כאילו. אבל כאילו, נגיד, אני אומרת על עצמי, אני, יש לי איזה רעיון לערוך וידאו מסוים. בטוח. שיכול לקדם משהו. חייבת. חייבת. הוא הנביא את זה. חייבת, מה השאלה? פשוט שחייבת. חייבת לעשות את זה בכל השפות, בכל... לא רק השפות הפיזיות, כאילו, לדבר בצרפתית. גישה. בדיוק, את הגישה הצרפתית. להבין את הנפש הצרפתית ולדבר עליהם בשפה שלהם. ולאנגלית, ולרוסית, ולסינית. ותוכל לעשות את זה פה, יש פה סינים, כל אם תצאי החוצה, תכניס פה קבוצת סינים ותנסי עליהם, תעשי טסט. אתם יכולים לאסוף פה כל יום 100 קבוצות לסינים, עוברות פה ליד הזה. תכניס אותם פה, תעשו טסט, תראו איך זה עובד. אבל האם זה לא יעורר זלות מסוימת? לא. זה הודו לה' קראו בשמו, הודיעו בעמים, העמים, עלילותיו, שירו לו, צריך בצורת שירים, זמרו לו בצורת זמר, שיחו בצורת סיפורים, התהללו בצורת הלל, ישמח לב בשמחה, כל מיני יש... כך מתחילה תפילת שחרית, כן? מה? אני חושב שזה גם סכנה, כי כאילו אנחנו יכולים, אם יותר מדי במגע עם אנשים כאלה, אז אפשר להיות מושפעים מהם. אני לא חושב, אין להם במה להשפיע עלינו. ואני באמת חושב שאין. אני גם לא חושב שיש להם, אין להם מה למכור. לא לנצרות, לא לאסלאם, אין להם שום דבר שבכלל יכול להתמודד עם מה שאת נמצאת פה. אין להם כלום. ואתם מחכים לנו, הם כל כך מחכים לנו, כי זה לא יאומן, אני יצא לי כמה פעמים, נפגש איתם, הם מסתכלים, אני אומר לכם את זה ואני אסכם בזה, כל פעם שנפגשתי איתם, הם מסתכלים עלינו באיזה סוג של הערצה. אני כל פעם שהייתי בפוזה הזאת, כל כך רגשתי נבוך שמסתכלים עליי בהערצה, אני רגיש שמסתכלים עליי בהערצה, אבל לא כזאת. זה פשוט מביך הרצה שהם מסתכלים עלינו. כי... זה בכלל לא. בכל זאת, בווידאו בטח לא אף אחד לא יכול להשפיע עלייך. בהצלחה לכולכם.